1, 2, 3, 4. אקשן! אקשן! זה דפוק, כן. היום יש חוקי יסוד שחייבים לעקוב אחריהם, לא מבחינים אחד את השני, לא בצחוק, לא זה, כאילו אם באמת קורה משהו אז צורכים וזהו. לא, אבל רק שתהיו בעיה שאני נבלת מכל דבר, אז אל תובילו. האמת שהיום הולך להיות הרבה יותר מפחיד מאתמול. ויותר מסוכן. אתמול זה היה הכנה. היום יש סיכון. אתמול זה היה הכנה, הלכנו ליער בחושך, וואלה היה נחמד. אבל היום זה הולך... זה הדבר האמיתי. בלי צחוקים, הולכים היום להיכנס לבית נטוש בין 500 שנה, שאף אדם לא נכנס ממנו או יצא ממנו. די מטומטם! זה היה דפוק נשם אחר. אף אחד לא נכנס ממנו ואף אחד לא יצא ממנו. מי שנכנס ממנו לא יצא ממנו, אם כבר. זה שלום, זה אני לא יכול להגיד. ובקיצור, זה אני לא מבטיח. אנחנו נכנסים לאט לאט, הולכים לאט, בשקט. יש חוקי ברזל שחייבים לשמור עליהם כהוגן, אם האמת לא נשמור עליהם זה עלול להיות די מסוכן. אם רואים מישהו בשקט, בנחת אומרים סליחה, אנחנו יוצאים מפה עכשיו וזהו ועושים. לא יוצאים, אנחנו מביאים לך מכות אם לא תצא מפה. טוב, לא, נראה, תפסיק לעשות זה הדין, הוא יותר גברי. לא אנחנו יוצאים פה, זה חיננו ממש. לא קשור, נראה. אתה רפלצת נראה לי מרוב לחץ. הוא מפתיע לי כל היום. עוד שני אולטרה זה כאלה בסרטון הזה. עוד שניים, יכולים לדרך. ספרי לי, איפה הבית? אנחנו מנסים לגייס עוד אנשים לצוות, יש שם מטרי הנה, קבלו. מאחורינו יש שתי בנות, התהליך הזה הולך להיות די מסוכן לעבר ה... ככל שנגייס יותר אנשים לקבוצה שלנו נהיה יותר בטוחים. אז אנחנו מנסים לגייס אנשים מהרחוב לבוא איתנו לעבר הבית הנטוש והמפחיד שאיש מעולם לא נכנס אליו. אנחנו רוצים לראיין כמה אנשים פה. עוד היה רצינו לשאול מספר שאלות בנושא הבית. תגידי מה, את מפחדת להיכנס לשם? עוד היה רק תדברי לכיוון המצלמה שנראות. עוד היה מדברים לכיוון המצלמה, אם את יכולה רק להגיד כמה וכמה מילים לעבר המצלמה. כן! אני מתה מפחד, אתם לא מבינים בכלל, הנה. תביא את הפנס הגדול. הפנס הגדול. מה פתאום? לא, תראה מה. תראה בר מפחדים מאוד. הולכים לשם. לשם. לאמא. נריה, בלי שטויות, יאללה, רדו, תחזרו. מיכי, גם אף אחד לא מבט. רגע, חכו. שערי פה ממנו. רגע, איתמר, אני מפקידה בידך את הפנס. לא, אבל חבר'ה, אם יש משהו מפחיד, כולם הולכים. ברור. לא, אפילו אם... רק 4 רגע, סתח את זה. כן. מחכה שם בפתח. לא, אמא, די, זה מפחיד. איך הוא יודע שאנחנו הולכים לשם? לא רוצה. די, אימא, זה כבר מתחיל להבין. איך רגע לפדע שאנחנו יורדים לשם? אפשר לראות? די, לא בא לי ללכת. מה מפחיד? נשאיר אותם לבד. מה איתך? אתם באים? לא. נריה, מה פתאום נפלו לך הביצים? הנה הכלב. זה הכלב, לא רוצה. לא, נגמרה לי. את הפחד נגבר. אז תביא את הפנס, אני נריה ועודה לא נכנסים, אנחנו בודקים את האזור לראות אם אנחנו בכלל מעזים לבוא לפה פעם הבאה עם הפנס הגדול ולהיכנס. קח נריה. אנחנו כבר פה. טובה? לא. ראיתי, זה נראה לי די מפחיד.
נו, מה יש לכם? מה, כבר 2 חתכו, עכשיו 3? חד כוסי. מה, השארנו 3, זה מפחיד. לא, בוא, אנחנו לא נכנסים אבל. אפילו ללכת לפתח זה מפחיד. אתה רוצה שתשמע. אוכלי פה. די, נו. בוא, יופי אותי, גיבורה. אז מה? איפה כתוב זהירות? יש פה שלט זהירות משהו, אנחנו לא רואים מה כתוב? בואו רק נקרא קצת לראות מה כתוב. שים, תשים על השלט רגע. ביחד הולכים, ביחד. נו, בוא. בואו, נו כבר. לא כתוב זהירות אבל. רשום זהירות, זה לא מחשב. איפה? זהירות? תראי עם הפרה. הכניסה אסורה. טוב חבר'ה, בואו. הכניסה אסורה. אנחנו פה בבניין של... תביא את הפנס. בואי נתקדם אחריהם. חבר'ה, איתמר! אתה לא יכול, אני צריכה לראות לך. כמו הרבים שאתה עובד. לא, אדם, זה מסוכן שם. המדרגות מסוכנות, אתה לא יודעת, נראה לי שאני חושבת שזה מסוכן שם. יאללה, די. יאללה, די, מסתובב. למה? זה לא קשור נריה, רוחות רפאים נמשכות. אפילו תישארו קודם. כתוב באינטרנט שהמקום עומד להתמוטט. מי בא איתי? אני לא יודע. פסיכופת, יואו. זה מסוכן אחי. זה אביב היה לכאורה. מה אכפת לי ויבו? ויבו שיפול, מה? נראה לי יש פה 3 קומות, אני לא יכולה... לא, אני זוכרת. הנה, כאן, בקומה 12 כזה. בבית? כן, בואו. לא מסוכן, בואו. בואי. לאט, אפילו לא יכול לקרות פה. זהירות. לאט מחצה קצת. מה זה שם? די, תזהרי. תלכי בזהירות. איפה הבסטומים האלה? בוא לפה. זהירות. מה, נחלקת? מה? כמה? לבלים את אולי. איקס. מה זה? היה שם תמורת טוביש מלאים כזה. מה זה? אוי, להמשיך, השם ישמע. אני באה, נו בואו.